واحدة تانية فوق بالمستقبل بعد يشيل روتين. يدي أنا شو؟ أبل لا ما كان. أبل أنا נכנסו לכאן אנשים, בוא, בן, כנס לאוטו. נשבעת לך, נשבעת לך, אנשים רצים לפה. תיסע, פשוט, מהר, פשוט תיסע. לא, יש שם חדירת מחבלים! תעשה לך את זה. תעשה לך את זה. מה אכפת לי שיש בחוץ מונית?